השעה 11:03. לפניכם, בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לדוקטור מירה צורף, מזרחנית מאוניברסיטת תל אביב. אפשר להזין לתוכנית גם באינטרנט www.iba.org.il. דוקטור מירה צורף, ערב טוב. ערב טוב. מירה צורף, מהפקולטה להיסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה באוניברסיטת תל אביב, ועוד כמה דברים. מה, מכון דיין? מרכז דיין. מרכז דיין. נו, מה, השאלה הראשונית, הבסיסית, מה יהיה? מה צפוי? לא שיש טעם לשאול היסטוריונים או חוקרים או אפילו אנשי מודיעין. לא ניבאו כלום. זה נכון שאין שום סיכוי להוציא מפיו של היסטוריון שמחשיב את עצמו לראוי איזשהו ניבוי לגבי מה שעתיד להתרחש, במיוחד בזירה כל כך סוערת. אפילו העבר הוא לא מה שהיה פעם. נכון, אתה יודע מה? אין ספק שאתה צודק. גם ההסתכלות על העבר חייבת להיות דינמית כדי להיות מסוגל להבין את מה שמתרחש. בכל זאת, איזה ברירה יש לי? מה יהיה? תראה, אנחנו נמצאים בעיצומן של מהפכות. מהפכות אינן מסתיימות אחרי שלב אחד. אנחנו קרוב לוודאי נמצאים בעיצומו של השלב השני, ומי יודע אם זה השלב האחרון, ייתכן ויהיו במצרים. במיוחד במצרים, אבל אני חושבת שגם באזורים אחרים שחוו את האביב הערבי, כמו לוב, כמו תימן, ואת סופם של האירועים האלה מישורנו. מישורנו, בשביל מה אנחנו יושבים כאן? כדי לשור. כדי לנסות לנתח ולהבין את המתרחש. יש קצת הפסקה, האחים בכל זאת נבלו קצת, האחים המוסלמים? האחים המוסלמים לא נבלו, האחים המוסלמים הבינו שלמשול זה הרבה יותר קשה מאשר לשמש כתנועת אופוזיציה, גם אם זו תנועת אופוזיציה נרדפת על ידי המשטרים, אבל היא אהודה מאוד ונטועה היטב בלבבותיהם של המצרים, מכיוון שזו תנועה של אסלאם סוציאלי. זה הרבה יותר קל מאשר משילות במדינה כל כך בעייתית כמו מצרים, עם כל כך הרבה בעיות כלכליות וחברתיות ופוליטיות ומהפכניות. אני באמת רוצה להשתמש בעובדה שאת עוסקת לא מעט בחקר האחים המוסלמים כדי להרחיב את הדיבור דווקא על העניין הזה, אבל זה מיד, לפעמים אני רוצה ככה ממופע ציפור לראות את התמונה הכללית. האחים המוסלמים אחרי ההרג הגדול, לא שמענו ביומיים האחרונים, כמו שהעניין הזה בסיני אחר כך, על המשך הקלש הטוטלי. יש, מה, הם עכשיו מנסים להוריד את הטונים? אני חושבת שמסיבת העיתונאים שקיימו לפני כיומיים בחירי האחים המוסלמים, שבמהלכה הם תרחו להדגיש את העובדה שהם נגד אלימות, וזו כדי להימנע מאותו טייטל שהם קיבלו על ידי הגנרל הסיסי, תנועת טרור. הם לא רוצים... מה זה הם נגד אלימות? הם הרגו כמה ראשי ממשלה, אני אפרט עוד מעט אפילו את שמותיהם, וכמה שופטים על פני ימי השנה האחרונות. מה הם נגד אלימות? תראה, צריך לומר... אני מדבר על סדאט כבר. לא, כן? את סדאט לא רצחה תנועת האחים המוסלמים. ולמי? הרבה יותר, תנועה הרבה יותר קיצונית מהאחים המוסלמים, אחת מתנועות הג'יהאד הקיצוניות שנמצאות שמאלה, שמאלה, שמאלה מהאחים המוסלמים. טוב. וחשוב מאוד שבנסיבות האלה שבה התנועה הזאת עלתה על הבמה בצורה כל כך בולטת, שנבחין בין התנועה עצמה, עברה,
עברה המיליטנטי ועברה המתון, ובין תנועות ג'יאד או ג'יאד עולמי שתופסות טרמפ לעתים על התנועה הזאת. הממשלה, לא סיסי, לפחות ראש הממשלה המצרי הציעה, מה, להוציא אותם מחוץ לחוק? זה יקרה, את חושבת? תראה, גם אם פורמלית תנועת האחים המוסלמים תוצא אל מחוץ לחוק, זה לא מבשר את קץ התנועה הזאת. תנועות שהוצאו מחוץ לחוק ירדו אל המחתרת. תנועה כדוגמת האחים המוסלמים עם כישורי ארגון מוכחים לחלוטין, תדע להתארגן מחדש, לשקם את עצמה ולעלות שוב מעל פני התאום, ולשוב ולפעול באותם וקומים שהמשטר לא נוגע בהם. בעולם, דוקטור מירה צורף, קודם כל אובמה ואירופה, מה, בכל זאת, האיסוס עכשיו גבר קצת, הם לא רוצים ממש לצאת נגד סיסי, כלומר, מה, הם הכחישו האמריקאים שמפסיקים את הסיוע הכספי, והם טוענים שהם לא רוצים לפגוע בעם, ולכן הם ימשיכו בסיוע כזה ואחר. אני חושבת שהפעם האחרונה שהאמריקאים גילו מדיניות נחרצת כלפי המזרח התיכון בכלל וכלפי מצרים בפרט, היה באותו נאום קהיר המפורסם של ברק אובמה, שהוא היה נאום פרוגרמטי, רעות, מעורר הערצה. אבל מאז אותו... הערצה הזאת קצת התבטלה. אני מסכימה איתך לחלוטין, כי מאז אותו נאום לא ראינו קו עקיב, ברור, כלפי המזרח התיכון של האביב הערבי, כלפי המזרח התיכון שלאחר האביב הערבי, ומצרים בכלל אלה. מה בדיוק הקו שבו ארצות הברית מבקשת לנקוט כלפי מצרים שלאחר ה-30 ביוני? זה לגמרי לא ברור. בשלב הראשון היא התפלפלה אם מדובר בהפיכה או מהפכה. בשלב השני היא נתפסה אל האנדרדוג, האחים המוסלמים כאנדרדוג, ובשלב הזה אנחנו עוסקים בסיוע. כן להושיט סיוע למצרים או לא, זו לא מדיניות. גם על זה עוד ננסה להרחיב את הדיבור, דוקטור צורף, כי זה חשוב, זה קשור אלינו כמובן. ללא ספק. ועדיין מסגרת המעוף הציפור, נו מה, הוא יעביר את השלטון סיסי כמו שהוא מבטיח? כלומר הצבא ירצה להמשיך לשלוט כמו שמובארק עשה, או כמו שהוא רצה להביא עוד לבניו, אמנם הם עצום לא היו אנשי צבא, או הוא ימלא את הבטחתו. תראה, קשה מאוד להינווה, וצריך לומר שהמצב במצרים הוא כזה, שאם עיניו של סיסי בראשו, הוא יעביר מהר מאוד את השלטון לממשלה ולמשטר אזרחי, ויגבה את המשטר הזה כפי שאנשי צבא צריכים לגבות. אם באמת... את תאוות הכוח ותאוות השררה ותאוות האינטרס הסקטוריאלי הם בראש מעייניו, בהחלט יכול להיות מצב שבו הם ידבקו, הוא וחבריו ידבקו בכס השלטון, ואז זאת תהיה הפיכה לכל דבר ועניין. איך קרה שסיסי הפתיע אותנו בגילה מידה כזאת של תקיפות? מובארק לא העיז, אם היה הרי מעיז, אולי הוא היה נשאר בשלטון. וטנטאווי וסולימן חששו שיקרו להם פושעי מלחמה, והם לא יצאו ולא בוצע הרג, היה גם לזכותם כמובן. וסיסי פתאום האיש הזה, שנחשב, שבכלל מקורב לאחים המוסלמים, הוא זה שעשה את זה בתוקף כזה. אני חושב שצריך לקחת בחשבון את הנסיבות. לא למובארק ולא לסולימן היו הנסיבות שהיו לגנרל סיסי. התמיכה ההמונית, כמעט התביעה של ההמונים, כך ועשה מעשה ועדך את ולמה מוסלמן. ההמונים שינו עד כך את הגישה שלהם? לא, הם לא שינו, הם מאוד עקביים, צריך לומר. הדרישה ממובארק... אבל בימי טנטאווי עובדה שהוא, או מובארק, הם לא הרגישו שיש להם תמיכה. הדרישה ממובארק הייתה למלא את משאלת העם לעבודה וללחם ולצדק חברתי. ומי שהדברים האלה לא מולאו, ומי שהעם הזה הבין שאין לו עתיד, הוא עשה מעשה ב-25 בינואר 2011. הדרישה הייתה מאוד ברורה מהרגע שהם זיהו את הקשר שבין מצבם האנומלי לבין זה שעומד בראש המשטר. מהרגע שהודח הנשיא מובארק, והעם הזה טעם את טעמה המתוק של הריבונות בפעם הראשונה בתולדותיו, התפיסה מעתה ואילך הוא שהשליט הוא משרתו של העם, ולא העם הוא משרתו של השליט כפי שהיה עד כה. זה השוני. וגנרל סיסי
רוכב בדיוק על אותה אמירה שהוא בעצם ממלא את רצונו החופשי של העם. כך הוא אמר במסיבת העיתונאים לפני מספר ימים. זה גם עונה בעצם על השאלה הבאה שנראית לי באמת עליי. אותי סקרנה יותר מכל שאר השאלות, כי תראי, אני לא מומחה למצרים, אבל קראתי כמה פעמים במצרים, וקראתי די הרבה מנג'יב מחפוז וכמה אחרים. המצרים מצטיירים בין היתר כעם יציב מאוד, טוב לב, מלא הומור, לא עם של מהפכנים, וכמעט לא היו מהפכות במצרים. לפני כל אלפי השנים האלה, עוד מימי הפרעונים, העסק היה די סולידי, יחסית לעמים הערביים האחרים, סופר סולידי. מה קרה להם? תראה, אני חושבת שזה שילוב של מספר גורמים, אבל בראש ובראשונה מדובר בדור צעיר אחר מהדורות הצעירים הלא מהפכנים שקדמו לדור הצעיר הזה של שנות ה-2000. זה דור צעיר שנחשף באמצעות המדיה החדשה למרחב הגלובלי ולבני גילו במרחבים אחרים חוץ מזרח. גם את חושבת שהמדיה היא גורם מכריע במהפכות האלה? אני חושבת שהמדיה היא אמצעי, לא הגורם. הגורם היה קיים. כמה צעירים יכולים לחיות במצב אנורמלי, כפי שחיים המצרים, בעידן שבו הם מאוד משכילים, מאוד מודעים לסביבתם, מאוד מודעים להבטחות, ומאוד מודעים לכך שהבטחות צריך לקיים. וככל שהם יותר משכילים, הם גם יותר מחוסרי עבודה ומחוסרי סיכוי לעתיד. אתה אומר סיכוי לעתיד. הסיכוי לעתיד פירושו של דבר מחוסרי סיכוי להינשא, מחוסרי סיכוי לבנות משפחות משל עצמם, מכיוון שאיך אתה יכול להינשא כשאתה צריך לרכוש דירה ולשלם דמי מוער כל כך גבוהים כשהמודל הנישואים הוא כל מחפוז כך... אצל מחפוז זה נושא קבוע בספרים שלו. נכון, אבל כן. הגיבורים של מחפוז משלימים עם גורלם, גם אם הם מרירים ורבלית, והצעירים של עכשיו החליטו לעשות מעשה. זה לקח להם הרבה מאוד זמן, למעלה מעשור ומחצה. ואנחנו רואים את זה בקולנוע המצרי. יש סרטים שביסרו את בוא המהפכה, לא רק היה מי שעוקב אחריהם. סרט, אני חייבת לתת דוגמה, סרט אחד שנקרא פילם סקאפי, סרט תרבותי, שמדבר על שלושה צעירים, משכילים, מובטלים, שכל מה שהם רוצים זה לראות סרט כחול. ומה שחסרה להם זה פרטיות. יש להם את קלטת הוידאו, יש להם את המכשיר, ואין להם את הפרטיות. הם גרים אצל ההורים? הם גרים אצל ההורים, הם לא מצליחים להסביר שזה טבעי, כי מה שמשודר להם זה אב, זו בושה. וההתגדרות הזאת בתוך בושה, בתוך עולם מסורתי, כשמצרים מחשיבה את עצמה לחברה מתמדרנת, אם לא חברה מודרנית, הקלש הזה הוא קלש שהיה חייב לפרוץ החוצה בסופו של יום. והסרט התרבותי הזה הפסיק להיות תרבותי, כשהחברה האלה פרצו אל הכיכר, והם פרצו אל הכיכר עם נחרצות יוצאת מגדר הרגיל, עם סיסמה מאוד ברורה, שאיפה לנורמליות, ומי שמונע את הנורמליות זה חוסני מובארק, ולכן עסקת הניזם, נפילת המשטר, בתקווה שזה שיבוא אחריו, אכן יושיע אותם ויביא אותם אל הנורמליות. שום מותרות, שום דרישה יוצאת דופן, אלא היכולת של הצעיר לחיות את חייו העצמאים במנותק ממשפחתו הגרעינית בזמן הטבעי לו. מי לדעתך, דוקטור מירה צורף, יהיה הנשיא הבא, האזרחי הבא, אם יהיו בחירות? תראה, יש כאלה שמנבאים שמה שהיה הוא שהווה, שאם יחלוף מספיק זמן... לאו דווקא סיסי, יש כאלה שאפילו אומרים שהאחים המוסלמים יצליחו לשקם את עצמם, עד כדי כך שגם הם מועמדים פוטנציאליים להיות הנשיא הבא, או להצמיח לא מתוכם. כרגע. כרגע הדברים לא נראים, ואני חושבת שגם אחרי המהפכה, איש לא הימר שהנשיא הבא יבוא מתוך התנועה הזאת של האחים כן, המוסלמים. כן, אבל בינתיים עברנו את הפאזה שלהם, וראינו מה קרה. נכון, אבל הפרק הזמן המינימלי, הפזמצ'יק שיעבור בין... שוך המהפכה הנוכחית לבין הבחירות לפרלמנט, לשני בתי הפרלמנט ולנשיאות, הוא זה שיקבע האם באמת יהיה זה פלול, איזשהו שריד משלטונו של מובארק. זה הכינוי למובארקים שנשארו מובארקים. בדיוק, בדיוק. פלול. זה השריד. מה זה פלול? פלול זה שריד, פליט ושריד. אתם אומרים שיש אחרי... חלול באף, זה שריד, זה משתמשים זה... גם בסלנג. נכון, העברית הפנימה הרבה מאוד מושגים. אז זה אותו פלול. מהשפה הערבית. ואתה יודע שפלול צריך להוריד, מהרבה מאוד טעמים, אבל גם מטעמי בריאות.
כן. אז קשה מאוד, קשה מאוד להינווה מאיזה חוגים, מאילו קבוצות יגיע המועמד הבא, אם וכאשר הוא יגיע. טוב, דוקטור מירה צורף, בואי באמת נדבר כמה דקות על דבר שהוא באמת מסקרן ביותר, קצת איזו ראייה יותר לעומק באמת של האחים המוסלמים או של האסלאם. תראי, אנחנו חשבנו שזהו, התהליך קורה בכל המזרח התיכון, השתלטו האחים המוסלמים. זה היה הרושם, הוא קרה בחלק מהארצות, והנה מה שקרה באלג'יריה בכל זאת היה סיפור שונה, אבל שם זה היה בכוח. נכון. ועכשיו זה קורה במצרים, שהיא בכל זאת ה-MMO של כל המדינות הערביות, ככלות הכל. נו מה, אז מה, האסלאם כבר לא התהליך העיקרי? האסלאמיזציה הזאת של האחים? תראה, זה היה חייב לקרות. אנחנו מאוד מאוד נבעלנו במערב מהעובדה שתנועות של אסלאם פוליטי קמות, עולות ומשתלטות. אבל אני חושבת שנבהלנו מכיוון שלא הכרנו את המורכבות של התנועות האלה. אלה לא תנועות של אסלאם פונדמנטליסטי. תשמעי, יש לך איזה סימפתיה אליהם. אני גם שמעתי אותך ברדיו קודם, וגם קראתי כמה מהמאמרים שלך. תגידי את האמת, מה, את קצת מסמפתת את נושאי מחקרך? קודם כל, אם אין לחוקר אמפתיה למושאי מחקרו, אל יחקור אותם. זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה, זה מגיע לא האמפתיה, אלא ההבנה למורכבות של התנועות האלה, מגיעה מהמקום המאוד אישי שלי, כאדם מאמין, כשומר מצוות, שמבין שכדי להיות... את רוצה לשאול בין דוסים אצלנו לדוסים? לחלוטין, לחלוטין. אנחנו לא חפים מאותו ניסיון למזג בין עולם מודרני, מדעי, מערבי, מתקדם, לבין עולם האמונות ועולם האותנטי ועולם הערכים ועולם המסורת. וזה בדיוק מה שעשו האחים המוסלמים כשהם קמו בשלהי שנות ה-20. זה בדיוק מה שהם, המסר שהם ביקשו לשדר לאותם אלה שרצו ריצת אמוק, אמוק מטורפת לחיקו של המערב וראו בכל מה שהוא מערבי חזות הכל. ובאה התנועה הזאת ואמרה, לא חברים, יש לנו מסורת משלנו, יש לנו ערכים משלנו, יש לנו בליף סיסטם משלנו, ויחד עם זה אנחנו מאוד מוכירים ומערכים את הישגי המערב, אבל לא הכל ולא כלום משלנו. והמיזוג הזה הוא מיזוג שלאורו הולכת התנועה הזאת לאורך כל 80 שנות שלטונה, 80 שנות... אז בואי קצת נצנן בכל זאת את החיבה הזאת, או לא חיבה, ההסתכלות הזאת. תראי, אני קראתי את מאמרייך, קראתי היום עוד כמה מאמרים, אחד מהם ממש גרם לי לסקרנות גדולה במיוחד, איש בשם חאיל נווארה, שמה הוא מייסדי האלדוסטור, והוא כותב מאוד ותיק, וגם בעיתונות האמריקאית, והוא מספר על האחים המוסלמים, הוא מונה את כל שמות ראשי הממשלה שנרצחו על ידיהם, אני לא אמנה את כולם, אבל אלבבלאווי, בבלאווי קוראים לו, אני חושב, אני יודע, מהר, נוקרשי, ניסו להרוג את נאסר, ואז רבים גם נעשו, סאדאת, זאת אומרת, זה לא הם, בסדר? ותראי, סאדאת בכלל ניסה לתת להם הנחות, והתשובה שלהם הייתה עוד יותר עוינות ולא פחות עוינות. אני חושבת שאנחנו צריכים לשים דברים על דיוקם. האחים המוסלמים הואשמו ברצח של ראש ממשלה אחד, והראש שלהם הוא מייסדם ומכוננם נרצח בתמורה. עבד אל נאסר נמנה על מעריציהם של האחים המוסלמים, נשא ונתן איתם עד שהוא הבין שהם גורם מתחרה לו, ואז אסר בהם וקלה בהם ורדף אותם, והבין שהם האויבים הפוליטיים האולטימטיביים שלו, ואני מבינה אותו, הבנתי אותו בעברי, ואני מבינה אותו כרגע. יחד עם זה, לראות בתנועת האחים המוסלמים, תנועה של רוצחי ראש ממשלה. ושופטים אגב גם, ופיצוצים, ונגד התיירות בלוקסור, כל הדברים האלה אנחנו יודעים. אז זה לערבב מין בשאינו מינו.
מכיוון שתנועת האחים המוסלמים שאפה מאז ומתמיד להיות גורם שלוקח חלק במשחק הפוליטי. לא תמיד זה הצטייע בידם במרבית התקופות. היו מחוץ לחוק כמעט כל הזמן. לא, לא, לא היו מחוץ לחוק. סדאת אפשר להם לא להתארגן פוליטית, אבל בהחלט לפרסם את הדאווה שלהם. מה זה דאווה? תעמולה שלהם, שזאת הדרך שלהם להפיץ את בשורתם. וגם הנשיא מובארק נתן להם יד די רכה בשני העשורים הראשונים לתקופת שלטונו, עד שהוא הבין. 20% נכנסו לפרלמנט. בדיוק, אחרי הבחירות ב-2005, שהם הכניסו לא כתנועה פוליטית כי הם היו אסורים להתארגן פוליטית, אלא כמועמדים עצמאים המזוהים עם האחים המוסלמים. אבל 20%. 88 נציגים. ואז בבחירות שאחרי זה הוא כבר מנע אפילו אחד מלהיכנס. בבחירות האחרונות הוא מנע מכולם. הקריקטורה הכי מדהימה שבאה לאחר ה-28 בנובמבר 2010, הייתה אותה קריקטורה שמראה את הפרלמנט המצרי ריק, והכיתוב בערבית היה מג'ליס אל שעב, רייר אל שעב. מועצת העם, נטולת עם. אז זה לא רק האחים המוסלמים, זה כולם. תראה, קראתי בעיתון רק לאחרונה, שלא נכון בכלל ש-52% הצביעו. היה רימו פה. הצבא פחד, טנטאווי או מי שזה היה, פחד להעלות את, מה היה שמו? אחמד שפיק. את אחמד שפיק. ולמרות שאחמד שפיק בפועל ניצח ברוב הזה. ודבר שני, אמרו שהיום יש בסך הכל כמה מיליון נקודה שש, או כמה תומכים באופן אמיתי, או חברים, באחים המוסלמים, שיש הגזמה פראית במספרים. זו נרטיביזציה בדיעבד. זו דמוניזציה בדיעבד. צריך להצדיק היום את מדיניות יד הברזל. מוצדקת יותר ומוצדקת פחות כלפי האחים המוסלמים. אז לפתע פתאום מוחמד מורסי הוא לא כל כך נשיא לגיטימי, ולא כל כך נשיא נבחר, ובעצם היו רמאויות אחרי שנטען והתקבל הטיעון שאלה בחירות הראשונות בתולדותיה של מצרים, שהן מפוקחות, שהן שקופות, אין על ידי גורמי פנים, אין על ידי גורמי חוץ. אני חושבת שאנחנו צריכים לקחת את כל הנרטיב הזה בערבון מוגבל. לפנינו תנועה שהצליחה לממש למראית שנה. השיגה הרבה כסף, תמכה דרך תמיכות כספיות ומימון חינוך ובריאות ודברים כאלה בקופות שלהם, הם הצליחו כמובן לגייס אליהם תומכים. תראה, הם עשו עבודה, ואי אפשר לזלזל בעבודה הזאת. אתה מדבר על אמפתיה? בוא נדבר על האמפתיה של הבוחר המצרי, לא האיסלאמיסט מהדלטה. כן, יש להם רוב, את חושבת, גם היום? אני לא יודעת להגיד היום. אני חושבת שהיום האמפתיה אליהם נסדקה באופן משמעותי. כי כל מי שפוגע בלכידות של החברה המצרית ושל האומה המצרית, לא יכול ליהנות מאותה אמפתיה וסימפתיה שמהם נהנו האחים המוסלמים. אין רוב מוצק של חילוניים במצרים? או יצחק. של סמי מערבים. עכשיו אני אהיה מאוד מאוד חד משמעית, מה שלא כדרכי. אין חילוניות במרחב שלנו, באופן שאנחנו מבינים אותו במערב. מדובר פה באוכלוסיות שיש להם אלוהים. יש להם אללה בחייהם. תראי, גם באמריקה הרוב הגדול הוא מאמין באלוהים. אבל המבדיל או המבחין את האזור שלנו מאזור כמו ארצות הברית, היא העובדה שלאללה, זה לא רק ללכת לכנסייה ביום ראשון, אלא אללה תופס נפח באופן שבו יחידים וקבוצות מפרשים את המציאות של חייהם שלהם ושל זולתם. ולכן זו אוכלוסייה אמונית. תשמעי, בוש היה בכלל בורן אגן קריסטיאן. הוא היה חוזר בתשובה. אז פה אין מה לחזור בתשובה, הם בתוך התשובה ובתוך המענה המסורתי והאמוני, אלא מה שמבחין ביניהם, ושוב, לא לחשוב בינארי, מה שמבחין בין האסלאמיסטים לבין הליברלים, היא העובדה שפה מדובר באמוניות ומינון גבוה של ליברליזם, אל מול אסלאמיסטים עם מינון גבוה יותר של אסלאם. יש ליברליות, יש והם מסוגלים להיות שליטים, מה שלא התברר אצל מורסי. נכון. שמביאים בחשבון את האחרים, שנותנים זכויות לנשים, שמונים את כל מעשי האונס האיומים האלה שאנחנו שומעים כל הזמן, שקוראים אפילו בהפגנות שם בכיכר, כעיתונאית לא יכולה לעבור שם בלי שיורידו, התנפלו עליה. מה זה הדברים האלה? קודם כל אני מסכימה איתך לחלוטין שהם הוכיחו שהם אינם מסוגלים לא להקפיד בזכויותיהם של אחרים, לא של קופטים, לא של נשים, ואפילו לא של... קופטים 20%, כמה הם? 10%. 10%. וזה מספיק. מספיק כדי... הרבה מיליונים.
כדי לשמור על כנסיותיהם, עשרה. כדי לשמור, כמעט, הסטטיסטיקות כבר מדברות על 93 ו-95, אבל מדובר כל דקה זה נוספים, כמו בסין, כמעט. נכון, ומדובר בנתח מאוד משמעותי, ושותף להיסטוריה המודרנית של מצרים, ומגיעה לו הזכות לאמונה, לפולחן, לחופש ההתארגנות, לחלוטין. אבל זה גם כולל דמוקרטיה, הרי אנחנו, הרי הטענות, שאנחנו משמיעים כל הזמן, והמערב משמיע, לא שעכשיו הם עומדים מאחורי, זה חלק מהם, היא שדמוקרטיה זה לא רק בחירות. דמוקרטיה זה גם אורח חיים, זה גם ערכים, ושבעוד שבבחירות ניצחו האסלאמיסטים, אורח החיים נשאר אורח חיים שהוא איננו דמוקרטי. שוב, בגלל נשים והומוסקסואלים, כל הדברים האלה. אני רוצה לומר שדמוקרטיה איננה נבנית ביום. מה שהצעירים... אנחנו נשים לרגע בפינה את האסלאמיסטים. גם הצעירים שאתה מכנה אותם ליברלים, אלה שחוללו את המהפכה, שנראים כאלה שמבינים את מהותה של הדמוקרטיה, גם הם לא בדיוק מבינים איך מתנהלת דמוקרטיה. הם חולמים דמוקרטיה, הם מריחים ארומה דמוקרטית, הם רוצים לצאת מחומה של האוטוקרטיה לבריזה הדמוקרטית, אבל הם לא ממש יודעים איך היא צריכה להתנהל. והתהליך הזה אורך זמן. וסביר להניח שגם השלב הנוכחי, אם וכאשר יצליח איכשהו להתרחש, לא יהיה שלב דמוקרטי. הוא יהיה שלב של אוטוקרטיה אולי רכה יותר. שבעקבותיה, אולי, יגיע השלב של דמוקרטיה נוקשה. אני חושבת שהמערב טועה שהוא לא מבין את זה, שצריך להתייחס לציפייה לדמוקרטיה, לא בעיניים הערביות, אלא בעיניים שביעות בחשבון את הריאליה של האזור? אני חושבת שהמערב טעה, ואני חושבת שהמערב טועה, ובראש ובראשונה טועה ארצות הברית. היא טעתה כשהיא שלחה את קונדוליסה רייס לאוניברסיטה האמריקאית של קהיר, לתת ציונים למובארק על אחוזי הרפורמות והדמוקרטיזציה שהוא מממש בתוך מצרים. והיא גרמה לכך שישרפו דגלי ארצות הברית וישראל בכיכרות, כי הם לא רוצים להיות יותר מוכתבים על ידי לוז הדמוקרטיה המערבית. גם האחים המוסלמים מדברים דמוקרטיה, אבל הם לא קוראים לה דמוקרטיה. אבל זה לא התנסות קצת מצידנו להגיד שלאלה מגיע דמוקרטיה סוג ב' כיוון שהם בסך הכל מצרים. לא, אני חושבת שלכפות את המודל הדמוקרטי האחד והיחיד שלכאורה קיים עלי אדמות, המודל המערבי, ולומר שזה המודל היחיד שקיים ורק אותו ניתן להכיל על החברות שרוצות וקמעות לדמוקרטיה, זו התנסות וזו פטרונות. להכיר בעובדה שיש מודרניזציה אחרת, מודרניזציה אותנטית, כמו שאמר אייזנשטאט, other modernity, other democracy. נחילה את זה גם על סין, שהיא דמוקרטיה מסוג אחר, או דיקטטורה מסוג כלכלה דמוקרטית פלוס אני לא הייתי קוראת לטיאננמן בשום וריאציה כזו או אחרת דמוקרטיה. ומצרים כן. עדיין לא, זה מה שאני אומרת. אני אומרת שתעבור... ולחוקה שמורסי רצה... ממש לא דמוקרטית, ממש. יש בה סעיפים מפתיעים מצד אחד, ויש בה סעיפים אסלאמיסטיים, מחטפים אסלאמיסטיים נושים. בניסיון שלו לחסל את המערכת המשפטית, בעצם... ולמצב את עצמו מעל החוק. בעצם כמו טורקיה. כמו מה שעושה עכשיו נשיא טורקיה, בשנים האחרונות. המהלך הטורקי, שוב, אני מאוד נזהרת מהשוואות. אני חושבת שהמהלך הטורקי הוא מהלך אחר. טורקיה, מאז כינונה כמדינת לאום עצמאית ב-1923, הייתה היחידה במרחב שהפרידה מסגד ממדינה, והפכה את הצבא לכלב השמירה של הדמוקרטיה. ועכשיו, נשיא טורקיה חיסל את כוח הצבא, הכניס לנו בתי סוהר, את הגנרלים, כולל את הרמטכ"ל וכולי, ואת השופטים החליש באופן דרמטי. ולמצרים לא הייתה... ולמצרים יש אגב מערכת שיפוט, אני כל פעם נדהם לראות כמה הם עצמאים מול מורסי, מול כולם, מול מובארק. זה די מדהים. נכון. גם מול סיסי. בסך הכל, מה זה הדבר הזה, המערכת המשפטית? הלובי המשפטי היה לובי מאוד חזק עוד בתקופתו של הנשיא מובארק. זה היה לובי שהשליטים ומורסי גם כן היו צריכים לדעת שהם לא ייתנו לצו הנשיאותי שממצב את הנשיא מעל החוק להתרחש. הם לא ייתנו... זה מסורת צרפתית כזאת? זה לא מסורת צרפתית, אבל הנושא של לימודי משפטים הוא מקצוע שהיסטורית המצרים אימצו אותו כמה שנקרא מקצוע צווארון לבן, אליטיסטי. אבל עם אומץ לב אדיר. נכון.
מאז... ממש מדהים. נכון. כן. ויוצא דופן ביחס לבעלי מקצועות חופשיים אחרים, שנראים פחות עצמאיים, יותר נכנעים, פחות לבנבנים ויותר אפרפרים מאשר השופטים. אין ספק. בואי נדבר קצת עלייך, דוקטור מירה צורף. תראי, נשים בכלל בענייני ביטחון ומדיניות ופרשנות של ביטחון ומדיניות, אין עודף אצלנו. אין לנו אף, יש מעט מאוד אלופות, אחת, כמה הגיעו להיות אלופה. נו, ואת אישה שעוסקת בתחום שעוסקים בו יותר גברים, נכון? האמת היא שאני מסתכלת על המרחב של הפרשנות המצרית, ואני אומרת, אני יחידה בזירה נכון לרגע זה, ואני בשאיפה להעמיד תלמידות הרבה במסגרת עבודתי כמרצה. ולא הייתה לך בעיה, כי אישה, אפילו בעיה טכנית. תראי, אני קראתי את הקרוא כאילו את ה-CV שלך. קראתי ככה, 1980 BA. יפה מאוד. 1999, 19 שנה אחר כך MA בהצטיינות. כלומר, 19 שנה, לגבר זה לא היה קורה. מה, היית באותו זמן צריכה לגדל ילדים? תראה, זו בחירה. ואני לא מתחרטת עליה ולו לרגע, וזו החלטה להשתלב באוניברסיטה הפתוחה כמרכזת הוראה, ואתה לא יכול גם לכתוב וגם לקדם תחום באוניברסיטה שמתחילה לצמוח. אני חושבת שאני עשיתי את הבחירות שלי, וכשחזרתי לחקור, חזרתי מאוד בשלה. רק כשהילדים היו מבוגרים? במידה מסוימת כן, אני גם רעייתו של איש צבא ששירת רחוק מאוד מהבית. איזה צבא הוא היה? סודות? גם כן. טוב. בהחלט, אבל אלה החלטות שאדם עושה לעצמו, וגם אישה עושה החלטות, ואם היא מתייצבת מאחורי... לא, זה מעניין, אבל שתראי, אני בתור פמיניסט ותיק חושב שהאוניברסיטאות היו צריכות להביא בחשבון את לוח הזמנים האובייקטיבי הזה של נשים. וכל הספירה הזאת של פרסומים, שחלקם פרסומים, לדעת הנושאים שוליים שבשוליים, עם מראי מקומות וציטוטים, בעודף טוטלי, ממה שכל היגיון שהוא מדעי אפילו מחייב, גם במדעי הרוח היום, כל הדבר הזה, נו, הוא גם מיותר בלי קשר לנשים, הוא מיותר בחלקו, מגזימים בו. תראה, אני לא רוצה שתעשנה הנחות לנשים, לא באיכות ולא בכמות. אני רוצה להיות במקום שאני נמצאת, בזכות מי שאני, בזכות מקורי. זה בסדר ש-16 שנה עשית הפסקה? זה לא הפסקה. אני לא רואה בזה הפסקה. אתה אמי, עשית אחרי 19 שנה. נכון, אבל זה לא... ודוקטורט רק אחרי זה. נכון, אבל אני לרגע לא עזבתי את התחום. עסקתי בהוראה בתחום. בסדר, לא במחקר כל כך. לא במחקר, אני מסכימה איתך, אבל אני רואה את ההוראה כפלח לא פחות חשוב לתחום מאשר את המחקר עצמו. כן. ונושא עבודת האמת שלך, סלונים ספרותיים במצרים בין המלחמות, ממש מסקרן אותי. ונושא הדוקטורט, מה היה מייזי ידה, כן, הביוגרפיה החברתית-תרבותית שלה, מסע מהאישי לקולקטיבי, זה אני קורא כמל מנייר. נו מה, מי זאת מייזי ידה ומה הקשר שלה אלייך? קודם כל, גם ה-MA שציינת כרגע, הסלונים הספרותיים, יוצא מתוך הסלון הספרותי של מאי זיאדה. צריך לומר את זה. מאי זיאדה היא צעירה שנולדה בנצרת, התחנכה בלבנון, בבית ספר האינטורה היוקרתי הפרנקופוני. כלומר, היא בכלל ישראלית לשעבר. אני מחכה שהפלסטינים ינקסו אותה, זה עוד לא קרה. למרות שיש בית ספר על שמה בנצרת, אבל תלמידי בית הספר לא בדיוק יודעים מי היא. המשפחה היגרה בשנת 1907 לקהיר. שבע, כן. שנה מאוד קריטית בתולדותיה של התנועה הלאומית המצרית. היא החלה את הקריירה שלה כמורה לצרפתית בבתיהם של אנשי האליטה, האוסמנית מצרית, והיא כוננה סלון ספרותי. אולי סלון המפורסם ביותר ורב הימים ביותר בתולדותיה של מצרים המודרנית, היה קיים 3 עשורים, אבל הסלון היה בעבורה אמצעי לצנר את עמדותיה המאוד מאוד יוצאות דופן, המאוד מאוד רב תרבותיות, היום היינו אומרים להם מלטי-קלטי או ים תיכוניות. טוב, הדבר הדומה לזה שאני מכיר היטב, זה את הכתבים של, גם קראתי אישית, את ז'קלין כהנוב, הישראלית, ילידת מצרים, שיש דמות... שהיא באמת בעת איכות ספרותי יוצאת מגדר הרגיל, מהפריפריה הזאת, הלבנטינית כאילו, שהיא ראתה באות כבוד וכתבה הלבנטיניות כתרבות מאוד מושכת לב, הרי זאת ז'קלין כהנוב. זה מין סוג של ז'קלין כהנוב?
כן, אני גם כן התפתיתי להשוות. אני כמובן ישראלית שגרה בתל אביב, פגשתי אותה בארץ כמובן, בבת ים, כן. ואני בא התפוגשת הרבה אצל אהרון אמיר. נכון, והמוסף של אהרון אמיר קשת מכיל הרבה מאוד מפגש. כן, ודאי, גם יצא הספר שלה וככה, כן. וגם הקושי לעכל את מורכבותה של ז'קלין כהנוב מאוד מזכיר את הקושי לעכל את מורכבותה של מייזיאדה, והעובדה שהיא חלתה במניה דיפרסיה, הושפזה בבית חולים לחולי נפש באלוספוריה בלבנון, ואחר כך באלמאדי בקהיר, הודרה מן המרחב הציבורי. איך היא גמרה? בהתאבדות ב-41. כן, אני קראתי לה סוג של כן. וירג'יניה וולף, אבל גם את זה צריך כן, עוד לחקור את ההשוואה. יש גם כמה ישראלים. כן, אז מה? תגידי לי, ואת רואה בה איזה, שאת בחרת בה לא במקרה, את מסלט רואה? אני חושבת שאין מקריות בבחירת מושאי המחקר. מה הדמיון בינך לבינה? הגדיר את זה מנחה העבודה שלי, פרופסור טולדנו, הרבה יותר טוב ממני, הוא אמר, היא מגלמת את האחרת האולטימטיבית בחברתה. היא הגיעה למצרים בשיא הלאומיות, כשהיא הייתה מאוד חוץ לאומית, היא הייתה פרנקופונית בחברה שקידשה את הערביות, היא הייתה רווקה בחברה שקידשה את סטטוס הנישואים. אני, מאז שאני זוכרת את עצמי, עומדת על דעתי, אני הייתי האחרת האולטימטיבית, אבל אני לא סבלתי מזה, אני נהניתי מזה. מה, היית דתית בבית חילוני? לא, לא, אני הייתי דתית בחברה חילונית, אני למדתי בגבעתיים, בבית ספר קלאי, שהוא בית ספר חילוני. וכנ"ל בצופים אחר כך. בצופים הכלליים ולא. היית שמאלנית בבית ביתרי. נכון, לגמרי. אשכנזייה עיראקית. שנכנסת ומתערקת אל תוך בית, היום אמנון לוי היה קורא לזה מזרחי. והרגשתי שאני נהנית מכל העולמות, לא רק שאני לא ננעלת בדלת אמותיי, אלא אני מכילה ומפתחת, לא סובלנות, אני לא חורקת שיניים, אני מפתחת פלורליזם. את עסקת הרבה באמת בספרות ותרבות מצרים, ושאותי זה כמובן מסקרן במיוחד, לא רק הסלונים האלה, אלא גם מה, הקולנוע גם, נכון? ואנחנו לא יודעים כמעט כלום על ספרות המצרית, זה הרי מדהים, בכל זאת, אנחנו לא יודעים בכלל על ספרות הערבית. אז מחפוז, בסדר, וקצת קראנו מה כשהיינו אולי אחדים מאיתנו, גרוטה חוסיין, כל מיני חבר'ה כאלה, תופיק אל חכים, אני יודע שמות שאני ככה נזכר ככה באופן מקרי. הספרות המצרית לא מסתיימת שם. ישנם זרמים חדשים בספרות המצרית, ומי שמוביל את הזרם הזה, זה דווקא צעירים וצעירות. והם סופרים טובים ממש, יש בתוכם. תראה, אחד מרבי המחר, המציסים במצרים מ-2008, נקרא אייזד גאוואז, מתה להינשא, שכתבה סופרת צעירה, רופאה במקצועה, בשם רדה אבדלעל. מה שמייחד את הכתיבה שלה, זה לא רק הנגיעה בנושא שהוא מורסה, משבר הנישואים במצרים, אלא המרקם הלשוני, שילוב של עמיה, השפה המצרית המדוברת, השפה הספרותית, הפוסחה, ושפת האינטרנט. שלושה רובדים לשוניים שמשמשים בערבוביה, כדי לומר אנחנו מבשרים בשורה ספרותית חדשה, לא רק ברמה התכנית הנושאית, אלא גם ברמה הצורנית הלשונית. זה קורה לא רק במצרים, דרך אגב, זה קורה אפילו בערב הסעודית, ספר שתורגם זה עתה לעברית, רג'ה אסנה, בנת אל ריאד, בנות ריאד, אותו סגנון, אותה נגיעה במורסוף. וזאת איכות ספרותית שקורא מערבי יכול להיות מרוצה ממנה? הקורא המערבי הוא נון אישו, אבל המומחים לשפה וספרות ערבית, כמו למשל פרופסור מילסון, שקבע שזו ספרות לשמה, והוא קבע את זה בפרופסור, תמורה לאותה ביקורת של אנשי הספרות הקונבנציונליים, אין בעולם הערבי, אין במצרים, שאמרו, המסמר האחרון בארון המתים של הספרות הערבית. ולו כדי לתת דלגיטימציה, גם לסופרת הצעירה הזאת, וגם לחידוש לשוני וחידוש נושאי שהיא מבשרת. אז יש עוד מה להכיר, מה ללמוד גם בתחום הזה. את נסעת למצרים, עשית סיור מדעי, נכון? זה היה אחד בדרך המזרחנים היו שנים, אני יודע, דיברתי עם איתמר רבינוביץ' שכותב על סוריה, כל השנים לא היה בסוריה. אין לו את היכולת לבקר בדמשק. אין לו היכולת, בוודאי שהוא היה רוצה.
אבל את נסעת למצרים. מי שחוקר את מצרים, הוא מהין לא להגיע אליה, ולא להתבשם מקהיר, מאלכסנדריה, מגיזה, אפילו מהשכונות היותר עממיות, מפסיד הפסד גמור, ולא נוגע את הנגיעה האמיתית במושאי מצרים. תראי, לטייל במצרים, גם לי שאתה חוקר, זה אחד הדברים הכי נעימים שקורים. אני עוד הייתי עם בגין באיסמעיליה, בביקור הראשון, שזה היה כמובן תדהמה מוחלטת. אחר כך נסעתי כמה פעמים, גם לוקסור וגם הכל, ואני לא עושה כל הסיפורים, וקהיר בעיקר. טיולים נפלאים. זה גם טיולים נפלאים וגם מגעים בין אישיים, שהם יוצאי דופן, העם המצרי הוא עם חם. כן, כן, זה עוד אחת הסיבות שזה טיולים נפלאים. ויתרה מזאת, כשאני הגעתי מלווה ב-42 סטודנטים מאוניברסיטת תל אביב לקהיר, נבואת הזעם אמרה שאיש לא יפגוש אותנו, שכל התוכניות וכל התוכנית תקרוס. אף אחד לא ביטל. אלי סלם, הסטיריקאי, הפובליציסט, פגש אותנו במלון שלנו ונתן שיחה מעליפה לסטודנטים שלנו. סטודנטים מצרים במרכז ההוא בכל זאת יחרימו אותו שנים. הפגישה... שמיר יסד אותו, נכון. אבל אחר כך לא היו באים כל כך. נכון, אין ספק שהוא ידלל, אין ספק שהטייטל שהוא קיבל כאילו הוא שלוחה של המוסד, פגמה בחיוניות שלו, אבל אנחנו נפגשנו במרכז הישראלי האקדמי בקהיר, עם קבוצה של סטודנטים מצרים לומדי עברית, מאוניברסיטת עין שמס, מאוניברסיטת חילואן, מאוניברסיטת קהיר, ואני חושבת שזה שיעור הרבה יותר מאלף על ידי המרצה הכריזמטי ביותר, שלא יוכל לעשות או לחולל סטודנטים את מה שמפגש אנושי שכזה מסוגל לחולל. טוב, הבטחתי שעוד נחזור לאמריקה, אבל בואי, הזמן עובר. ישראל, אסור לה להתערב? ללא ספק. כל התערבות ישראלית, או כל נקיטת עמדה או צד, הם מתפרשים כפגיעה, כפגימה בריבונות של מצרים. וגם לא מאחורי הקלעים, הרי מאחורי הקלעים ישראל כן מתעניינת במה שאמריקה עושה, ובהחלט כנראה מביעה דעה נגד הפסקת הסיוע, למשל. כל זמן שמאחורי הקלעים איננו דולף ואיננו הופך להיות פומבי, אין מניעה מלעשות כך. אבל ברגע שיש דליפה, כפי שהתרחשה בימים האחרונים, שומר נפשו ירחק. הנזק רב על התועלת. האנטי-ישראליות הופכת להיות ההמנון של הכיכר. מי צריך את זה? נו, אבל עצם העובדה שיש אנטי-ישראליות כזאת, ושבכלל, אני כל השנים לא הבנתי, מצד אחד, מג'יב מחפוז היה כילה אומץ עצום בעניין הזה, והיה ודיבר על ישראל באופן ידידותי, אבל תשמעי, רוב האינטלקטואלים, רוב הסופרים, רוב האיגודים המקצועיים של עורכי דין, עיתונאים וכו', היו תמיד באופן קיצוני נגד ישראל. נכון, נכון. עכשיו, כל מי שחושב או סבור... הרי בעולם אינטלקטואלים עושים את ההפך בדרך כלל. או לא. או לא, בוא נזכר למה כתב בנדה את בגידת האינטלקטואלים, על אותם אינטלקטואלים של מלחמת העולם השנייה, שלא רק שלא הרימו את נס ההתנגדות למשטרים החשוכים, אלא אפילו חברו אליהם. אז אני לא הייתי עושה אידיאליזציה של אינטלקטואלים, לא, אני האחרון שעשה אידיאליזציה. למרות שהיינו מצפים מהם, אני מבינה את הציפייה, אבל זה לא כך מתרחש. עכשיו, לגבי האינטלקטואלים המצרים, תראו, יש ויש. אנחנו צריכים לזכור גם את אלי סלם, גם את אמין אל-מאדי, ציינת את נגיב מחפוז. אלה אנשים שלא רק אמרו, אלא כתבו ועשו. אלי סלם הגיע לכאן. מחפוז חטף סכין, לא? לא בגללנו, אני לא זוכר כבר בגלל מה, כן? הוא חטף בגלל היחס שלו לאסלאם, אבל ישראל היא כן. חלק מהמכלול הזה. אבל בוא ניקח את אלי סלם, שחי איתנו כרגע. הוא הגיע למסע לישראל. תיעד אותו בספר רכלתי אילה ישראל, שילם על כך מחיר אישי של חרם. אבל זה העניין, החרם. ובכל זאת, לא רק שהוא לא חדל מכך, אלא המשיך בכך, וכך אמין אל-מאדי וספרו הדעה האחרת, ישנם אינטלקטואלים שמצדדים, לא באהבת ישראל, אלא בהכרה בהסכם השלום המצרי-ישראלי כאינטרס מצרי. השיחות עם הפלסטינאים עכשיו... או אני יודע מה העתיד, הדברים האלה יכולים להשפיע? במצב עניינים כל כך שביר בוודאי. כי אותו תירוץ ששימש
את הפוליטיקאים המצרים, את הרחוב המצרי, עשוי ליפול, ולא להיות תירוץ יותר שיעמוד לעד כאיזשהו מכשול נגד אותה נורמליזציה, אותו תטבי. תגידי לי עוד בקצרה, כי הזמן עובר, סיני, מה יהיה עם סיני? הבדואים שם נראים שולטים במצב. תראה, הבדואים סובלים מאיותם אזרחים סוג ג' וד' ואינני רוצה לרדת מתחת לכך. כן, מאז... אבל הם לגמרי מתמרדים נגד ה... רגע, מאז המאה ה-19. הם טרונספרו לאזור הזה. הם גם אוהבים להבריח קצת, וזכויותיהם מעולם לא ניתנו להם כאזרחים מן המניין. לכן, קל מאוד לפתות אותם בממונות על ידי ארגוני ג'יהאד עולמי ואחרים, ולהפוך אותם לגורם אנטי-ממסדי וגורם עוין. לצורת ההזמה, תשמעי, החמאס היה בברית עם האחים המוסלמים. מה עכשיו יהיה? תראה, בוא נחזור רגע לדקה לעמוד ענן. במבצע עמוד ענן האשימו את מוחמד מורסי שהוא לא מספיק החוק של החמאס. מכיוון שהוא שלח את קנדיל אמנם, לביקור אהבה גדול מאוד, לביקור בשיפה, לטבילת ידם בדם, אבל אמר להם במפורש, מי שרוצה להתאשפז בבתי חולים מצרים, עד אל הריש. זה הקו האדום, לא קהיר, לא אלכסנדריה, מכיוון שגם מורסי הבין איפה האינטרס המצרי, ואיפה האינטרס האיסלאמי. תגיד לי, מה עומד על אישיותו של מורסי? הוא בתחילה נראה כאילו נחמד. אני יודע, שמנמן, חניך המערב, הייתה אכזבה בכל זאת. הייתה אכזבה רבתי, מכיוון שאם אנחנו זוכרים את נאום ההכתרה שלו בתחריר, המשפטים שהוציא מפיו, והוא לא נחשב לחריזמטי. טוב, הוא אמר שכולנו. לא, הוא אמר, אני הנשיא של אלה שבחרו בי, ושל אלה שלא בחרו בי. זה מה שאמרתי, כולנו. אני, זה מה שאמרתי, אני יודע, כן? אני יודע שכוחי, ניתן לי מכם, ברצותכם תיתנו, כן, ברצותכם כן. תיקחו. לא, אבל זה לא קרה. וזה לא קרה, מכיוון שהנשיא הזה הוכיח שאו שהוא לחיץ לגורמים המאוד שמרניים בתוך לשכת המדריך הכללי, או שאין לו יכולות של משילות. מה את אומרת על שחרור מובארק? מפתיע. זה מפתיע, כי הפרשנים שוב אמרו רק אתמול, ששלשום, הכי חשובים, לא ישחררו, חסר להם צרות למשטר, כן. תראה, אני חושבת שההיגיון הצר שלי לא מבין את הצעד הזה, בעיתוי הזה. יש שמתרצים זאת בעובדה שיש פה מגבלה משפטית, שאי אפשר... שנתיים. בדיוק, שהוא הגיע לפזם וחייבים לשחרר אותו. אני חושבת שגם מבחינה זו הטיימינג הוא אומלל, וכבר עכשיו אנחנו שומעים את צעירי תמרוד מתארגנים למחאה, כי אם מובארק משוחרר, אז לשם מה התרחשה המהפכה הלבנה, הנערצה של ה-25 בינואר 2011? תגידי לסיום, מה קורה כשחוקר פתאום כל המנושא המחקר שלו נמצאים בשיא החדשות, בשיא המניין העולמי, נרגים, חיים אינטנסיביים ביותר, וזה החיים שלך גם, זה החיים שלך? אני מזמן הפסקתי לשלוט על השעון, והשעון שלי הוא שעון מצרים, אבל זה תסכול מאוד מאוד גדול, כי היסטוריון לא חוקר את האירועים המתגלגלים. היסטוריון מקבל כלים או רוכש כלים לחקור עבר, ולכן המציאו בעבורנו מושג שנקרא היסטוריה קונטמפורנית, היסטוריה בת הזמן, שזה תרתי דה סתרי הרי, כדי שתהיה... את אכפת לך נורא מה שקורה שם? מאוד, מאוד. וזה בסדר שחוקר יהיה אכפת לו נורא? צריך שיהיה אכפת לו, ויחד עם זה הוא צריך לדעת לסגת שני צעדים אחור ולהסתכל במבט המתבונן מן החוץ על האירועים, אבל עם אמפתיה, ולי יש חום מסר, לי יש אהבת מצרים. אז בואי נעשה שני צעדים אחורה ונאפשר למאזינים עכשיו לשמוע את התוכנית. דוקטור מירה צורף, מאוניברסיטת תל אביב, תודה רבה. תודה לך. זה היה בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לדוקטור מירה צורף, מזרחנית מאוניברסיטת תל אביב. ערכה שוש שוסטר, ביצוע טכני פומו וסלבסקי. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט www.iba.org/
www.hebrew.org.il. אתם מאזינים לרשת בית. חדשות חצות ועוד 5:30. אחר כך שישי אישי עם משה קטימור. אתם מוזמנים להאזין.